Amen. על הניסים על הפוכן ועל הגיבורות. David Kadash Merava, Ramad Nikot, Ben Ramad, Ben Ramad, Ben Ramad, Ben Ramad, Ben on ne va pas taper à chaque fois qu'il y a un problème. On ne va pas commencer à faire des problèmes.
on le fera que pour la première fois, pour la toute première fois, on fera quelque chose, et on fait le reste sur la lecture de Je vous rappelle que vous concentrez pour avoir l'avance de l'avis de la liste de la maison de la vie à la fonction de la tête. Bonjour à Berabotai, Baruch Atah Adonai Eloheinu, Melech HaOlam Asher Kidesh Shamayim Mitzvotav V'Tzivanu, Al Mikra Megillah, Baruch Atah Adonai Eloheinu, Melech HaOlam Asher Asot Tzivanu Avotenu, Bayamim Ahem Hazeh Manaseh, Baruch Atah Adonai Eloheinu, Melech HaOlam Asher Hayyenu V'Kimenu V'Ki'anu, Lazeh Manaseh, Vahim Bim Yachad Berosh V'Achad Berosh, Ubrech Modul Ad Kusheh, Vavis Mumeh Medina V'Amim, Em Tishevet HaMelech Achad Berosh, Ad Tzimach Kodesh V'Kusheh Shana ואשית יחדתנו נזכיחי אין יסד המלך על כל הבתור לעשות כרצון איש ואיש גם אשתי המלכה עשית המשנה שבית המחודה אשר מלכה אחת בראש והם אשר יעי כתבו למלך ביין אמר לי מומן יסתח ארבונה בכתב המלכה סדר וחרקס שבעת הסרסים המשרתים את בין המלך אחת בראש נאבי את אשתי המלכה נכנת בחתר מלכות שרות המים ועשר מידוקה כתובת מר אהי ותמאן המלכה ואשתי לבוא מבר המלך אשר בית הסרסים ויקצוף המלך מאוד בחמת ובערבו, ואומר המלך החכמים יהודי הייתם, כי כן דבר המלך לפני כל יהודי את הדבטים, והקרוב אליו, ושתר במתת תקשיש, מרץ מחסינה ממוחד, שבעה צריך פרס ומדי, ופין המלך, היושב ראשון במלכות, כדעת מה לעשות, במלכה ושתי, על אשר לא עשית את מאמר המלך, אחת בראש, ביד הסריסים, ויומר ממוחד, את המלך והסרים, לא על המלך לבד הוא עבד, ואיבשתי המלכה, כי על כל הסרים, על כל העמים, אשר בכל מדינות המלך אחת בראש, כי יצא דבר מלכה, על כל הנשים, לעשות בעליהן בהנן, באומרם, המלך אחת בראש אמר, להביא את ראשי המלכה, לפניו ולומאה, והיום הזה, תאמר נעשה עוד מרץ ומדי, ושמעו דבר המלכה, וכל שרי המלך, וכדי ביזיון מקצף, אם על המלך תורו, יצא דבר מלכותי לפניו, ויקדם, דבר רץ ומדי, שלא יעבור, אשר לא תעבור, ושתי, נפלמך אחת בראש, מלכותה ייתן המלך לכרותה, התורה ממנה, ונשמע, גם המלך אשר עשה ביכול מלכותו, כי רבה היא בכל הנשים, יתראו יקרדו עליהן מגדול ועד קטן, והייתה עוד דבר מן המלך, ועשר מיעשה מלך כבר מרוחן, ויש לספר עם כל מדינות המלך, ומדינות מדינה כסתבה, ולעמם כשונו, להיות כל איש שורך בביתו, מודם לך כשון אמור, אחר הדברים האלה כשוך, חמת המלך אחת בראש, תרד בצוות אשר עשתה, ותשר נזרה עליה, ואומרו נערי המלך נצר איתם, ויבקשו למלך נערות ביתו לא צמות מראה, ויבקד המלך בקדים, בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה ואת כולה, טובת מראה, איך זה נמיר על בית אנשים, אל יד הגה, צריך לסמר שומן השבינה אותם תמוד, כן, ונערה, מה שקטה בני המלך, כמו שאתה חמדשי, ואת עבדה ברבן המלך, יעס כן, איש יהודי, היה בצשרה נבירה, ושמו מרדכי, בן רבן שמעי, בן איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה שרות מיתה, עם מכוני המלך יהודה, אשר גלם נצר מלך בבל, והיא אומרת, הדסה יסתק בתודו, כי יהיה לה אב בהם, והנערה יפתום בתחומת מראה, שמות אבי אבי אמא, לקחה מרדכי לא לבד, והיא בשמה דבר המלך ידעתו, וכבץ, עוד רבות אל שון הבירה, אל יד הגה, ותלק חצר בית המלך, אל יד הגה שמר אנשים, ותתה בנערה בענה, ותסחצת לפניו, ויבהל, את מרות ואת בנותיה נתתה, ואת שבע נערות הבות נתתה, ואת המלך וישכן בית נערותיה, לתובת הנשים, לא יגידה אשתרת עמה ואת מולדתה, כמורדכי, שבע עליה שלא תגיד, ובכל יום היום, מות חמיתן, תהיה חסר בית הנשים, ואתה תשלום את תחומי יעשיבה, ובגיע תור, נערה ונערה, לפרו, אלא מנחת בראש מיטץ, היות אלה, חיתת הנשים, שלם עשר חודש, כי היא כנים לא ימרו, כן, שישה חודשים בשביל נמוך, שישה חודשים במסמים, ובתם מוקי הנשים, ובזה הנערה באה למלך, את כל שאתה אומר, היא נתנה למורמה, בית הנשים מהבית המלך, מהירה לי באה, ובת בוקר שבא, בית הנשים שלי, אלא שעד שגה, סיר זמן לך שומר, בלך שלא תעבוד, אלא מלך כי חי וחץ, כי מחר מספרה מלך, ונקרא בשם, ובהגיע אותו אסתר בית אבי חיים, זאת מרדכי אשר, לקחו לבד, תבוא למלך, לא בקשה דבר, כי מתנשר יאמר, ההגה אסתר לסמל לשומר נשים, ותהי אסתר נושא לחן בעני כל רואיה, ותלקח אסתר, אלא מלך אחז ראש, אל בית מלכותו, בחודש עשירי חודש שבט, תשעת שבע למלכותו, ויהיה במלך את יותר מכל האנשים, ותשע חן וחסד, בנם כל הבתולות, וישם קדם מלכות בירושה, וימי חיית אחת ראשי, ויעשה מלך משתה גדול, לכל צרה ועבדיו, את משתה עשתה, את משתה אסתר, ואחל המדינות עשה, ויתן מס את יד המלך, ובהיקפץ בגרות שירת מודך היושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדת אבית עמה,
קש, אקצר עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי, אסתר עושה, קש לא יותר ומונעים טור. בימים חיים מרדכי יושב בשם המלך קצף, ביתן בתרש, שסריסי המלך שומרי הסף, שלא מקשו לשלוח יד, במלך אחשורוש, ובדעת דבר למרדכי, ויגד להסתר המלכה, ואת אומר אסתר, למה מקשה מרדכי, ויבקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על העץ, ויבוקש הדבר וימצא ויתלו, ויתלו שניהם על העץ. ויכתב בספר דברי המצווה המלך אחר הדברים האלה לגדל המלך החוצה את המן בן המדעת הגיקי בעין השאו ויסמת כפו מעל כל השאו מצו ויתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כבר משחבים נאמן כי חן צפה לו אמו המלך ומרדכי לא יחב לו שתחבי ואמור עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מותת המלך ויהי באומרם אומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, וגידו להמן לראות היעמדות במרדכי, כי יגיד להם משהו יהודי, ויהמן כמרדכי, כולם משתחבלו בימן, יהמן החיימה, ויבשבי עיניו, לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו את עמו מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, אשר בכל מפות אחשורוש, עם מרדכי, בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשעה 12 למלך, אחשורוש, הפילפו, הוא הגורל, והמן מיום ליום, ובחודש לחודש, למעשה הוא חודש אדר, ואומר המן למלך אחשורוש, ישנו עם אחד, מפורד ומפורד בין העמים, רבי דרום נחותך, ותתם שלות מכל העם, ותתם מלך, אין המועסים ולמלך לצובל, אני חב, אם על המלך דרוב, וכתב לה, מידה ועשרת אלפים, כי הכסף ושכל על ידי עושה המלכה, להביא אל כזה המלך, ויסר המלך את הבאת, ומעל ידו, ויתן על המן, ואין המדע, אתה הגגי, צורר היהודים, ואומר המלך לאמן, הכסף נתון לך, ואם לעשות בו כתוב בעניך, ויקרא, וסופר המלך, מהחודש הראשון, משום שעשר יום, ויקטב, כל שעצר המן, המן אינה חשב פני המלך בין הפחות, אשר מדינה ומדינה, ואין שרי עם ועם, ודמדי כתבה, ועם ועם כשרו, ושם מלך אחר שורש הכתב, ונחתם בטבעת המלך, ואין לשלוח ספרים מיד הרצים, אלא שום מדינות המלך ידע שמי, ידע רוב ולבט את כל היהודים, ונערבה את זקן כתר שמי יום אחד, ושום שעשר לא חודש למעשר, וחודש היה אדם משלם לבוס, ועד שכן הכתב, ודיין התמצת בכל מדינה ומדינה, ולא יכול עמים להיות הפתידים לגיום הזה, הרצים בצדו. דבר המלך, ועדת יתנה בשביל אמירה, ומלך והמלך שאולי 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 נבוכה, ומרדכי, ידעת כאשר נעשה, וכמובן נדגידה, וילבש, שק בעצר, ויצא בתוך העיר, ויצא זעקה גדולה, ומרה, ויבוא, עד כאשר המלך, אין לבוא על שר המלך, וילבוש שק, ופעמית לא מבינה, מקומה של דבר המלך, ואתה מגיע, וגדול היהודים, וצום ובחיר ומספט, שק בעצר, יוצא על הרבים, ואתה בונה, נערות אסתר וסריסה, ולגידו לה, ותתחלה על המלכה מאוד, ואשר בגדים להגיש מרדכי, ולהסיסה כהו מעליו, ולא קיפל, ותכסתר להתך, וסריסה המלך, אשר עמיד לפניה, ותצבו על מרדכי, וידע אז מה זה, וכל מה זה, ויצא אתך מרדכי, ורחוב העיר, אשר נשאר המלך, ויגידו מרדכי, את כל שקר ובית פרשת כסף, אשר אמר המן, שכול, אני מצא המלך ביהודים לאבדך, וכפת שגן כתב הדעת, אשר נתם לסתנם שידה, כאשר נתם לתנו, להראות את אסתר ודאי גדם, וצפות עליה, לבוא למלך להתחנן, ולבטל פילף עליו על המה, ויבוא אתה, ויגן אסתר את דברי מרדכי, ואת אומר אסתר להדך, ותצבו על מרדכי, כל עבדי המלך, ועם מדינות המלך, יודעים אשר כל ישבי אישה, אשר יבוא למלך, אלה חצר הפנימית, אשר לא יקרח, אדתו להמיד, לבד מאשר שבו המלך את שרבית הזב, וחיה, ואני, לא נקראתי לבוא למלך, זה 30 יום, ויגידו למרדכי דברי אסתר, ואני אומר מרדכי לאשר אסתר, אל תדמי בנפשך, להימלט בית המלך, וכל היהודים, כי מחרש תחרישי, בעת הסוף, רווח והצלה יעמוד היהודים, ממקום אחר, ואת ותביא את עובדו, ומי יודע, אם לעד כזאת התגעת המלכות. ואת אומר אסתר לה של מרדכי, לכן את כל היהודים, אני מצווה שושה, וצומו עליי, ואת כבר תצאו שלושת ימים, לילה ויום, גם מבין עבודה יוצאים כן, ובכן אבו למלך, אשר לא חטאת בכלל שעבדתי, ויעבור מרדכי, ויסקור חד שצרית עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך פנימית, נוכה בית המלך, והמלך אשר על כיסא מלכותו, בבית מלכות, בבית המלכות, נוכה בית הבאית, ויהי, כראות המלך את אסתר מלכה, עומדת בחצר, נשאה הן בעיניו, ויושיט המלך לאסתר, את שרבית הזהב, אשר בידו, ותקרב אסתר, ותיגע בראש השרביט, ויאמר למלך, מלך אסתר, המלכה, ובקשה דרך, את החצי המלך בינתן לה, ואת אומר אסתר, מלך טוב, יבוא המלך לאמן, היום אל המשטר אשר עשתו, ואומר המלך, מהרו את המן,
אלא משתי אשר עשת אסתר, ויבוא המלך ואמר לשאול עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשעיה עם השתר ואסתר המלכה ותינתנך בבקשת איך אתה חצי המלכות לתעש, ותען אסתר המלכה ותאמר, ומצאתי חן בעיניך המלך, ואמר המלך טוב, תינתנך שום שעת ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמי, אלא הוא לבית, ואולי בית משוחד נמכרנו, איך הראשי, כן, אתה שפוי בנזק המלך, ואומר המלך עד בראש, ואומר אסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלא ליבו לעסוקה, ואת אומר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה, והמן נבעד, ולפני המלך, והמלכה והמלך מחמד ומשתהי, והמן עמד לבקש המלכו, ואסתר המלכה, כי רעה ככה להתעלה ברעה, ואת המלך והמלך שם מגילת הפקטן לבית משתהי, והמן נופל על המיטה, אשר אסתר עליה, ויאמר המלך הגן מראש את המלכה, מי בבית, הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו, ומחר בונה, ואחד מן הסרסים של המלך, גם הנה העשת שעשה המן למרדכי, אשר דיבר תופל המלך, עומד בבית המן, דבר חמישים אמה, ואומר המלך תראו הוא עליו, ויתו את המן, על העשת שרחיל למרדכי, וחמד המלך שכחה, ביום ההוא, נתן המלך חזרו את אסתר המלכה, ואת המן שומר היהודי מרדכי בעלי, ואת המלך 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 ואת המלך
חל מראה את שבוב דן מולתי, ומראה מלך עד בראש האסתר המלכה, מודכי יהודי, הנה בית המן, נתתי לאסתר, ואותו תנו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם, כמו על היהודים שאתו בעליכם, בשם המלך ויחד שמו בטבעת המלך, כי חטאה ושמתה בשם המלך, ונחקו בטבעת המלך, אלה השניים, הייתם עושות בריאה המלך, מה העת האם החודש של שמשו חודש, שזבן משוצה ועשים בו, והתכתב, כחולה שצבעה, מורדכי ליהודים, ואנחנו הפנים והפחות, וזה המדינות אשר מהודו עד כוש, שווה ישראל והמדינה, מדינה כתבה, ואמרם תשונו, ואין היהודים כתבה מלכונם, ויכתוב בשם המלך, אחד בראש ויכתוב בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים, בסוסים, חורבי הרכש, אחת הרנים בין הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר מהיר, להיקהל ולעמוד על עכשיו, להשמיד הרוג והבט, כל חיל עם ומדינה. עד שרים אותם, טוב אנשים שלנו לעבוד, ביום אחד בכל מדינות המלך אחד בראש, ב-13 לחודש למצבו חדש אדר. ועד שגל הקטע, בני נתת דעת בכל מדינה ומדינה, לא יכול עמים ולהיות היהודים העתידים מהיום הזה, נראה כמו איביהם, הרצים וחודרכת שחשרנים יצאו מבוהלים, ותחומים מדבר המלך, ועד המדינה מצושן אמירה מודך יצא, ולפני המלך, בראש מלכות תחלת לחום, ועד ארץ הבדולה ותחרפות והקמד, ושושן צלם ושמח על היהודים, היית אורה ושמחה. וששון ביקר, כל מדינה ותמודינה, וכל עיר ועיר, מקומות שדברם לרדתו מגיע, שמוס עשו ליהודים, ושמיעו אותו ברבים מהעם הארץ, וכיד, וכנפה פחד היהודים עליהם, ושתים עשר חודש, וחודש שלה, ושתעשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך, ודתו להעשות ביום, אשר סיברו אויבי היהודים, לשאות בהם ונהפוכו, אשר שלטו היהודים ממה בשונאיהם, ויקלו היהודים בחריהם, וכל מדינות המלך חד וראש, ישלוח את זה מבקשי לעדם, וישהו עמד לפניהם כנפה פחדם, על כל העמים, מחוץ למדינות, ואחת הפנים והפחות, ושמין אחת שלמלך מנסים את היהודים, כנפה פחד מודכה אליהם, כנפה מודכה בבית המלך, ושמור לך רגע בכל המדינות, כי יש מודכה אליהם גדול, ויקו היהודים, וכל אוהביהם, ויקל חגי בערב גרדן, ויעשו בשונאיהם, ויעשו בשונאיהם כשונאם, ושל אמירה, ויהודים בבית 500 איש, ואת פרשתת הבית אלפון, ואת עצמת הבית פרורת הבית הדילה, ואת הרדת הבית פרמש, ואת הריסה, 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 ויאמר המלך אסתר המלכה בשביל הבירה, הרי הוא היהודים הבן 500 איש, ולצר דני עמד, וזו מדינות המלך, מה עשו, מה שאלת תכנת אלך, ובבקשתך, מה עשו, מה שאלת תכנת אלך, ובבקשתך, עוד ותיעש, ואת אומר אסתר, אם על המלך טוב, נתת גם אחר ליהודים, אז הוא שאל לעשות חידת היום, ואת עשר בן עמד פה על העץ, ואומר המלך, להעשות אל, ותנת אדם שושן, ולצר בן עמד תנו, ויקהלו היהודים, אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו שושן 300 איש, ובאביזה משלח מועצת אדם, ושאר היהודים, אשר במדינות המלך נקהלו, ועמוד ענפשם, ונוחמיו בן, ובשונאיהם, 5-30 א', ובאביזה משלח מועצת אדם, יום 13 לחודש אדר, ונוחמיו 14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה, ביהודים אשר משושן נקהלו, ושעשר בו, ו14 בו, ונוח מחנו שעשר בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה, על כן היהודים הפרזים, היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדם, שמחה ושב יום טוב, ושומנו תשרעו, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, ושעשר מכל יד יהודים, אשר ברוך מדינות המלך, אחת בראש, הכתובים הרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדם, ותום 15 בו, שבת שלה ושנה, קיימים, עד שאנחנו בהם היהודים, אויביהם, והחודש שנהפך להם, יגעו לשמחה, ומביא ליום טוב, לעשות אותם, ימי משתה ושמחה, ושחמנות ישריעו, מתנות העליונים, וקיבל היהודים, את אשר יחלו לעשות, ושאר כתב מודכה אליהם, כמל בין המדעת הגגית, שואל כל היהודים, חשב על היהודים, יעבידם, ופלפור הגורל, לאומה מועבידם, ובבואה לפני המלך, אמר, עם הספר השומע חשבתו הרע, אשר חשב על היהודים, על ראשו ותלו אותו בית בנה ועל העץ, על כן, קראו להם עם האלה פורים, על שהם הפכו, על כן, על כל דברי הגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, ועל זרם, ועל כל הלבים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה, כשמנה, בכל שנה ושנה, ועם האלה נזכר מן האסים, בכל דור ודור, מתוך המשפחה, בדין המדינה, עיר ועיר, עם הפורים האלה, לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יעשו מזרעם, ותכתוב אסתר המלכה, ותביא חיל ומרדכי היהודי,
את כל תוקף, כמי תקיר את הפורים, הסור הפורים, הסורת השני, ויש לך סברים את כל היהודים, אל שווה שמור מהמדינה, מלכות אחת בראש, ושמור מהמת לקיימת ימי הפורים האלה בזמנם, כאשר קיים עליהם מרדכי יהודי מסר מלכה, וכאשר קיימו עליו שם מהזרם, דברי עצמו בשר כתב, ומאמר אשתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב הספר, ויעשה במלך חש בראש, מס על כל המס על הארץ, ויהיה הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גבורת מרדכי, שקידי לא המלך, הלו הם כתובים על ספר דברי הימים, למלחמה דבר פרס, כמרדכי יהודי, משנה למלך חש בראש, וגדול היהודי ורצו לרוב יחם, ודורש טוב לעמו, ודורש שלום לאכול זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב ותבינו עדיין תבינו לנו כתמי תקמת אמרה שם יקום לכל בעיניו שירמה נבחר לנו סרם ברוך אתה אדוני נבחר לעמו יש לבר חוצר המעל אמרו שערו רמן ארון ברוך מרדכי ארורה זרש ברוך האסתר ארורים כל הרשעים ברוך עם כל אקסטר מכם החרמונה זכו לדומה לצורת כאן שבטר לכל מה אתה מעצות מירדות הבאות אולי חושב על פעד ולעצות מכורה הוא גם שוב מירה מזרח ומזרח זרח אמר אדוני מה אתה מדעו למה תגידו שוב שוב תלו אתכם יקרה עשי איך זה ואמר קדוש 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 שוב לצפות מנו כל הארץ כבודו חזק וברוך לא אמן. יש מי רבה ברכה, מי עד בראש שפה מתפעה, ומצטטה ותלת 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 ונחמתה. תמי רבה על מה במועמד. כמה תלות ולא נתן לחוצות ודמו ושמיים ורבי מועמד. יש מי רבה במשמיה, אבי סבא. ושמו מן החמצה ברוך הוא גדולות, וחבר רבה ולחם הצלה. ולכו כל המוצא מבו, אמן. ועוד שם רבה, והוא נוחם על ששום עלים. ועל כל המוצא אין, ואימו, אמן. Dire animateur, Robert HD, ça nous arrive d'animer du tout, moi. Hein. T'es fatigué, mon chéri. Tu veux les femmes? T'as quoi? Je sais pas. Bah ouais, tiens, prends. Attends, il est fatigué, mon chéri. Il va de tous les sens. Il en a mort de. Oui, mais. Je
Ça y est, regarde maman.